אנחנו במשרד החינוך מאמינים מאוד שידע רב, ידע פדגוגי רב, נמצא בקרב המורים במדינת ישראל. היכולת לפתח תוכן היא יכולת שנמצאת ותמונה בשדה, ועלינו כמשרד החינוך לקחת את הידע הזה, להנגיש אותו באופן טכנולוגי חזרה ליתר המורים. אנחנו מאמינים שידע זה לא פחות טוב מכל בנייה של תוכנית שיעור או מערך שיעור בקרב צוות המטה. אנחנו ממש מאחלים לעצמנו להשתמש באושר והמגוון הזה על מנת שכולם ייהנו ממנו.